שלום לכולם. אנחנו בתוכנית אוצר של סיפורים, וכמו בסיפורים הכי יפים לילדים, לנוער, להורים שלהם, אנחנו נספר היום עליה. למעשה כבר סיפרתי עליה כמה פעמים, אבל אני ממשיך כי היא כל פעם מפתיעה אותי מחדש. היא מדהימה. היא נפלאה. כמו, כמו הסיפור הזה, למשל, תשמעו. תחליטו אתם, תגידו לי אם זה כן או לא. זה פשוט התחיל ככה ש... ראיתי יום אחד אה, גור חתולים קטן מסתובב לו. רעב, מסכן, מדוקק כזה, הוא, הוא לא יודע מה לעשות, הוא מיילן. אה, אה, כזה. והכלבה שלי ושל מדברי, שקוראים לה מיני, היא כלבן גישוש של המשטרה, שעבדה איתנו, והיא המליטה. חודש לפני, היו לה גורים והיא העניקה אותם. אמרתי, אני לא מאמין שהיא תעשה בעיות בעניין הזה. הבאתי לה את גור החתולים הקטן, המתוק הזה, ובאמת, הגברת הזאת, אתם יודעים, לפעמים כלבים, חתולים, קצת רבים ביניהם, היא לא עשתה עניין. היא אימצה את החתול שאימא שלו פשוט נעלמה, או ברחה, או אה, מישהו זרק עליה אבן. אה, אנחנו יודעים שאנשים אוהבים להתעלל בחתולים ובבעלי חיים, והוא נשאר מסכן לבד, ורעב, ועייף, ומיילל, והיא אימצה אותו. אה, מיני, הכלבה שלנו, של מדברי ושלי, כלבת הגישוש הזו של המשטרה. ובלי שום בעיות. אני צירפתי אותו לגורים שלה, וכאילו היא המליטה אותו. היא החלה לתת לו חלב, והוא שתה, והיא ליקקה אותו, וטיפלה בו, ושמרה עליו מכלבים אחרים שלא ייגעו בגור הקטן החמוד הזה. קראנו לחתולה הזאת באפי. ובאפי ומילי זה נורא מצחיק כזה לראות, זה, זה, זה חמוד, לראות איך הם מסתובבים יחד עם הגורים, כאילו היא חתול כלב כזה. נורא נחמד. אימא ובת. והן מסתובבות, ולפעמים יש כלבים שמנסים לתת איזה ביס בחתולה הזאת, באפי, אז ישר הכלבה הזאת מילי נעמדת בינה לבין באפי. ולא נותנת לכלב הזה שמנסה לנשוך את החתולה, לא נותנת לו. היא לא מרשה לו, היא כאילו חושפת מולו את השיניים של האחדות האלה, את המלטעות, כאילו אומרת לו, בוא נראה אותך מולי. מה אתה חושב לך, אתה לא תיגע בחתולה שלי. וככה היא גדלה קצת באפי, עבר חודש, עבור חודשיים, היא עדיין הייתה כזו קטנה. אנחנו עשינו שגיאה, אני מודה, יכול להיות שאני ומדברי לא היינו צריכים לעשות את זה. אבל עשינו את זה. כי אנחנו לפעמים אוהבים לגשת לים, לקחת שם איזושהי סירה ולשוט בה, בסירה הזו, ובאותו יום ביני החליטה שהיא מצטרפת אלינו. אמרנו, יאללה, טוב, נו בואי, לקחנו אותה. כמובן, כמובן שהגברת בפי, היא הצטרפה גם כן למילי, וחתולים לא כל כך אוהבים מים. הם אוהבים להתרחץ להם לבד, הם מלקקים את עצמם. ממים הם מעט פוחדים. שוב אני אומר, אם היינו רק יודעים, אם היינו חולמים על זה, אם היינו רק מעלים בתעתנו, לפעמים אדם לא חושב איזה בעיה. ולקחנו אותם לסירה, והתחלנו לשוט, והים, כמו ים. לפעמים הגלים מתחילים ככה לעלות, זה נקרא קצת, ים מתחיל לסעור. הגלים עולים, והסירה עולה והיא יורדת על הגלים, ובאפי קצת, קצת, אני לא אומר הרבה, קצת, הייתה מבוהלת. אבל זה היה נורא נכון, היא נורא שובבה. והיא רצה אחרי אימא שלה, המאמצת, עם המיני, הכלבה. ותראו את החוצפנית קטנה כזאתי, היא סחבה למיני את השפם, נתנה לה שריטות בזנב, בטח שמיני התעצבנה עליה. ועוד איך, היא כעסה עליה, כאילו היא אומרת לה, מה, מה את עושה לי? אז היא נתנה לה גם כן איזה ביס קטן כזה, נשיכונת, צביטה כזאת, כאילו אומרת לה, די, תרגעי, תפסיקי. ו והם רצות אחר השנייה, אחת אחר השנייה, באפי ממשיכה להציק, ומיני רצה אחריה, ובאפי בורחת, ואז uh, היא רצה אחריה שוב, ומיני, uh, ובאפי בורחת, וזה קרה. היו ככה גלים די גבוהים כבר, והאמת שחשבנו להתחיל לחזור לחוף. אבל מי חולם על דברים כאלה? המים התחילו להיכנס לסירה. זה דברים שקורים, מכירים את זה, מי שאוהב לשות בסירות בים, מכיר שלפעמים, לפעמים הים כבר מתחיל להיות ככה עם גלים די גבוהים, וצריך לדעת מתי להסתלק, אם אתה לא רוצה חס וחלילה לטבוע. ואנחנו החלטנו שאנחנו, זהו, חוזרים לחוף. ופה הייתה הבעיה. על המים כנראה. בוודאי שלא בכוונה, אבל, אבל מילי רדפה אחרי באפי שהציקה לה קודם, בום, טראח. באפי, איכשהו, אני לא יודע איך, נפלה, החליקה. איבדה את שיווי המשקל וצללה לים. ו, ואני רוצה להגיד לכם שזה מחזה די לא נעים לראות בעל חיים שאתה אוהב. במים, בים, במיוחד, ש... שבאפי לא יודעת כל כך לשחות. ומילי הרגישה כאילו, היא לא הייתה אשמה, אבל היא הרגישה כאילו זו אשמתה. ומה עושה כלבה שמרגישה שזו אשמתה? בייחוד אחת כמו מילי, היא לא שואלת אף אחד. היא לא מסתכלת אפילו, לא ימינה, לא שמאלה. על המקום היא עשתה את זה. אנחנו נשארנו אפילו, אני, אני מודה, עם פה פעור. היא נתנה זינוק, מיני הכלבה, מהסירה הזו נתנה זינוק, כאמור, טיל לתוך המים, ישר לים. והים, אמרתי לכם, קצת סוער, יש גלים, הסירה מתנדדת, אולי יורדת על הגלים, ויש קצף, והגברת מיני היא יודעת לשחות. כלב יודע לשחות, כפי נראה יותר טוב מחתול, ובאפי מייללת. כאילו אומרת, תצילי אותי, אבל כשהיא מייללת, היא פותחת את הפה והמים נכנסו לה כנראה, כנראה לפה, וראינו בעיניים שלנו, שפשפנו אותם, לא האמנו, אבל לא יכולנו לעשות שום דבר. ראינו איך, איזה מין מערבולת קטנה, וואו, ראינו גם את הדג הזה, כזה דג גדול, לא יודע מאיפה הוא הגיע בכלל, איך הוא ידע שאנחנו שם בסביבה. הוא, הוא כאילו, לא, אני, אני חושב שזה לא היה קריש, אולי זה, זה בזל של... אבל, אבל הוא, הוא שחה ליד באפי, וביני הגיע אליה בשנייה שבאפי צללה לתוך הים, כלומר טבעה. הכלבה הזאת היא לא נורמלית, היא, זה בלתי יאמן. אתה לא מאמין שאתה רואה את הדברים האלה. היא ב... שיניים הצליחה בדקה התשעים, ברגע האחרון, לתפוס בצוואר של באפי, של הבת שלה, שאותה היא העניקה וטיפלה בה, אולי בגלל זה זה נתן לה כוח, כי כאילו היא אמרה, מה זה, בת שלי ואני חייבת להציל אותה. והתחילה לסחוט לכיוון שלנו, וזה מאמצים כבירים, כיוון שהיה באמת, באמת, התחיל לגעוש, ו... הגלים עלו, והסירה קצת נשטפה במים, וראינו אותה נלחמת בכל הכוח, וצריך המון המון כוח להילחם בגלים האלה, שהפכו גבוהים מרגע לרגע. והגיע כבר אלינו קרוב לסירה, ואני הושטתי יד, שלחתי את היד קדימה, החלקתי קצת, אבל, אבל הרגשתי, הרגשתי שזהו. הרגשתי שאני מצליח, ואחזתי בבאפי, הוצאתי אותה מהשיניים של הכלבה ביני. איזה מזל. הוצאתי אותה מהשיניים שלה והיא רעדה מקור, מפחד, מזה שהיא טבעה קצת. זו חוויה מאוד לא נעימה לטבוע, אפילו קצת אם אתה טובע, זה לא משנה, קצת או לא הרבה. זה מאוד לא נעים, כי כיסינו אותה בשמיכה, אני ומדברי, שהיא לא תצטנן, שהיא תירגע. שהיא קצת תתחמם. ועכשיו, בטח, צריך על המקום לבוא ולעזור גם לגברת מיני, לכלבה הזו הנהדרת, המופלאה הזו. והושטנו, מה הושטנו? אנחנו, אנחנו רצינו להושיט ליד, למשוך אותה אלינו, אנחנו מסתכלים. מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, מסתכלים על מקום אחורנית שהיא הייתה צריכה להיות, כי לא ראינו אותה. וואו, היא מלא. יא... يا... וואלה, אני אומר למדברי, אתה ראית אותה איפשהו? הוא אומר לי, לא. אמרתי, אוייה, לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, זה לא להאמין. כל כך הרבה דברים עברנו ביחד. הכלבה הזאת קראו לה לא סתם מלכת כלבי הגישוש. היא הייתה כלבה מופלאה. היא מצאה המון ילדים שהלכו להם לאיבוד. היא מצאה כל מיני דברים שאנשים איבדו, היא הריחה חומרי נפץ, היא הייתה כלבה מיוחדת. ופתאום, פתאום, כמעט בכינו בדמעות לאבד אותה ככה, כי כנראה... הוא עבר, פתאום הוא הגיע, ענק כזה, עם מלא קצף, גל, שטף את הסירה אותנו, הוא כנראה, סחף אותה, סחב אותה, אולי הטביעה, אולי כבר לא היה לה כוח, מסכנה הכלבה הזו, לא היה כפי הנראה כבר כוח להילחם בגלים. ועד שאנחנו נזכרנו, ועד שאנחנו הזזנו את עצמנו, למרות שניסינו בשיא המהירות, ישר אחרי באפי שתפסנו אותה, רצינו, הושטנו או יד, אבל במים אסור לשחק, זה הולך יותר מדי מהר, היא כפי הנראה טבעה. מה זה הצטערנו, חיפשנו, הסתכלנו, אבל, אבל, אבל. הים כשהוא סוער, הוא לא שואל אותך, רגע, מישהו פה טבע, אתה רוצה רגע לחכות? שום דבר. הגלים שטפו אותנו, הבנו שאם עוד רגע, עוד שניים, אולי אפילו חצי רגע, אנחנו לא עפים משם לכיוון החוף, הגורל שלנו הופך להיות כמו הגורל של מיני. אנחנו עשויים, עלולים לטבוע, וזה לא נעים לשתות ככה מים מים, הם גם מלוכים, וזה גם, לא רוצה בכלל לטבוע, מה? טוב, עזבנו את המקום, מה זה הצטערנו? כאב לנו הלב? זה היה נורא. זה הרגשה קשה, הדבר הזה, שכלבה שכל כך הרבה עבדת איתה במשטרה, שעשתה דברים מופלאים, טבעה לך בים. והגענו לחוף, מזל, באמת, הים הזה סער וגעש וגלים, והוא שטף כל מיני דברים מהחוף, סחב אותם לתוך הים, ומהים הוא הביא דברים לחוף. על המקום עשינו את זה. הגענו הביתה, בשיא המהירות, הדפסנו במדפסת דפים. עם הצילום של מיני הכלבה שלנו שנעלמה, אמרנו ככה, לא לאבד תקווה. אולי, אולי, אולי יהיה מזל ומישהו, ומישהו יראה אותה, ובאמת תלינו את הדפים האלה בכל מיני מקומות עם הצילום שלה, אמרנו, עבדה כלבה, אם מישהו יראה כלבה כזו שעבדה, ובמקרה, ב, לא בכוונה אפילו, הוא, הוא יראה אותה והיא תגיע אליו והוא יבין שזאת מיני בבקשה להתקשר אלינו ונתנו את מספר הטלפון שלנו וישבנו בבית עצובים. אני, אני, אני מודה שאפילו ביד שלי הימנית הזאתי אני ניגבתי דמעה כי, כי כל כך היה לי חבל על הכלבה הנהדרת שלנו. עד שאתה מאלף כלבה כזאת, עד שהיא נהיית כמו שהיא הייתה והיו לה חושים כאלה חדים זה היה מדהים, היא הייתה כלבה מופלאה כל כך, כל כך חבל. אני רוצה להגיד לכם, זה דבר נורא לאבד משהו ומישהו, ואפילו בעל חיים, לא סתם אתה אוהב בעלי חיים, הם כמו לפעמים הילדים, אני אומר לכם ברצינות. לא בדיוק אולי כמו הילדים, אבל הם בהחלט מיוחדים. וחיכינו, וחיכינו, פתאום, פתאום, אני שומע מהכיס שלי רטט כזה של הפלאפון. ואני שולף אותו על המקום, ובאפיה הזאתי, זה חתולה מעצבנת. חטפה לי את הפלאפון הזה מהיד, רצתי אחריה, תפסתי אותה ואת הפלאפון, אני רואה איזה מספר פלאפון, ואני עונה לבן אדם שמתקשר אליי, כי, כי גם כשאתה עובד במשטרה אתה צריך לענות, אולי לפעמים מחפשים אותך לאיזה עבודה, רק עכשיו לא תהיה לי כבר עבודה, יחד עם הכלבה מיני. ו... ואני עונה לבן אדם, כן, הוא אומר לי, תראה, ככה הוא אומר לי. מדברי נותן לי כבר מכה על הכתף, אומר לו, תגיד מה קורה פה? אני אומר, תשמע, כן, אתה צודק, אנחנו באים. האדם הזה אמר לי שהוא ראה כלבה כזו, מישהו הביא אליו את הכלבה הזו, הוא שם אותה, הניח אותה בכלוב, בצער בעלי חיים, ושנבוא לראות אותה. יאללה, מה זה שמחנו? זו הייתה שמחה אדירה. <coughs> סליחה על השיעול, כי קצת חורף עכשיו, והגענו לשם בזהירות, במהירות, הכל היה בסדר גמור לפי החוק, נסענו שלא יקרה חס וחלילה לנו משהו, ואנחנו מגיעים לצער בעלי חיים, מצלצלים בפעמון, האדם הזה אומר, בואו איתי. ואנחנו, כמעט השגנו אותו, הוא אומר, חבר'ה, רגע, לאט, לאט, אני אראה לכם איפה אתם, הרי לא יודעים איפה היא נמצאת, והוא מראה לנו, ואנחנו מסתכלים. ומסתכלים על הכלבה, כלבת זאב יפהפייה. מה זה דומה למיני הכלבה? אבל, אבל אני מסתכל על מדברי, והוא מסתכל עליי, וחבר'ה, זו לא הכלבה שלנו, לצערי הרב. אמרנו לו, תשמע, תודה רבה לך על העזרה, על הניסיון לעזור לנו, זו, זו לא הכלבה שלנו. נורא נורא, מה זה הצטערנו, הפנים שלנו ככה נפלו, וזה ו... כל כך היה כאב לב, כי היינו בטוחים שזהו, אנחנו מוצאים אותה. חזרנו הביתה, ובאפי הסתובבה. תראו מה זה תחושה יש לבעלי חיים, כאילו היא איבדה שוב את האימא שלה, לא כאילו היא באמת איבדה אותה. האימא שלה איננה, לא נמצאת. ואנחנו מתיילים הלוך ושוב בחדר, חסרי סבלנות. כך מרגיז לאבד משהו כל כך יקר, כמו אפילו כלב, מה זה זה אפילו? זאת הייתה כלבה מופלאה, נהדרת, היו לה מדליות שאנשים נתנו לה כשהיא עשתה דברים טובים ומצאה ילדים שנהדרו, כמו שאמרתי לכם קודם. ושוב טלפון. אז אז הפעם הרמתי אותה ישר, לא נתתי כבר לבאפי לחטוף לי את הפלאפון מהידיים. ואני שומע אותה. היא, היא, כן. אני מגיש את הטלפון לאוזניים, אז בוודאי שאני שומע, אבל היא שומע טוב. היא מדברת איתי. אישה שאומרת לי במילים האלה, ככה ככה היא אמרה, זה רק לא הקול שלה, אבל, אבל בדיוק ככה היא דיברה. היא אומרת לי, שלום אדוני, אמרתי לה שלום גברתי, היא אומרת, תשמע, ראיתי את המודעה שלכם, זו שפרסמתם על חוף הים, שאבדה לכם כלבה, ומי שמוצא, שיתקשר. אז אני מתקשרת. אמרתי לה, וואו, תודה, היא אומרת, תשמע, אני רואה אותה כרגע מולי ממש. אני נוהגת לרוץ על חוף הים. אתם יודעים, אנשים היום עושים כושר, אנשים מבוגרים וצעירים יותר ורצים, והיא אומרת לנו, אני נוהגת לרוץ על חוף הים. ואני רואה פתאום איזה גוש כזה מלוכלך, מכוסה בחול. חשבתי שאיזה איזה שק... או משהו כזה, ורציתי לעקוף את זה, פתאום ראיתי שזה חי. פתאום ראיתי קשקוש כזה של הזנב, ואני מסתכלת, אני רואה כלבה, אני בטוחה שזו הכלבה שלכם. וואו, איזה התרגשות, לא להאמין. אנחנו שאלנו אותה ישר, איפה היא נמצאת, איך להגיע אליה, היא אמרה לנו, זה היה נפלא. נסענו למקום, אנחנו רואים את מיני, היה קשה, קשה מאוד לזהות אותה, הייתה מכוסה בחול, פצועה כולה בפצעים וחתכים, כפי הנראה, הים הטיח אותה באיזה סלעים או, או משהו דומה, אחרת אי אפשר להסביר איך היא ככה נפצעה. בקושי, בקושי קשקשה בזנב, היא כפי הנראה שכבה שם איזה יום-יומיים, היא הייתה... יותר רזה, לא אכלה כנראה, ולקחנו אותה וליטפנו אותה, הבאנו אותה הביתה, הזמנו את הווטרינר, הרופא חיות האלה, אתם יודעים, והוא טיפל בה, ובאפי הסתובבה סביבה, והגורים שלה. זו הייתה חגיגה נפלאה. מצאנו חזרה את הכלבה שלנו. מיני, כלבת הגישוש. אבל בעצם זה בכלל לא הסיפור שרציתי לספר לכם, כי אני הולך לספר לכם עכשיו משהו אחר. זה אז באמת חשוב לי לספר לכם, כי זה ממש היה מיוחד, איך היא קפצה וכל זה, אבל, אבל אני מספר להם עכשיו סיפור, לדעתי, מטורף, מדהים לגמרי. סיפור בלתי ייאמן שקרה שם. ואם זה לא נקרא מזל ממוזל בארץ המזלות, אני לא יודע מה זה מזל. זה סיפור שמתחיל על ילד חמוד, חביב, שגר בתל אביב, הופ, יצא לי חרוז, ילד חביב שגר בתל אביב, וקראו לו, קוראים לו עדיין, לילד הזה, ליאור. הוא היה, נדמה לי, תשע או עשר. כן, משהו כזה בגיל הזה, כשהדבר קרה. הוא, כמו שאתם יודעים, לפעמים, גם אצלכם בכיתה, בטוח, בטוח שיוצאים לטיול. וליאור יצא עם בני הכיתה שלו לטיול, והוא גר בתל אביב, הם יצאו להכיר את ארץ ישראל, נסעו למקום יפהפה, שנקרא רמת הגולן. ומטיילים, ומסתובבים, ונורא נורא נורא נחמד, אבל... אתם יודעים מה? רק מהמחשבה על מה, ש על מה שהיה שם, אני, אני חוטף צמרמורת. אני, אני אולי קצת אגמגם לכם, כי... זה נורא. זה, זה, זה נורא. המחשבה על מה שהיה יכול שם לקרות, הוא ראה אותה, ליאור החמוד הזה. תראו, לפעמים אומרים סוף מעשה במחשבה תחילה. הילד הזה לא חשב. אומרים גם לא לגעת בהם. בחפצים חשודים, הרי אתם יודעים את זה. הוא לא חשב פעמיים. תוך כדי הטיול ברמת הגולן, גם אף מורה לא ראה. ואולי פה הבעיה. אף אחד לא שם לב שהוא לקח ביד את הרימון. רימון זה מין חומר נפץ כזה, זה מין פצצה כזאת, אישה חיילים משתמשים בה. רימון ישן עוד, ישן, שלא שב... התפוצץ. שמישהו מהחיילים, כפי הנראה, איבד, זרק, והרימון לא התפוצץ, והילד המתוק הזה, לא פחות ולא יותר, הרי אומרים אלף פעם לא לגעת בחפצים חשודים. והמתוק הזה, עם כל הילדים שבטיול, הוא דוחף את זה לתוך התרמיל שלו. תבינו, מה עשוי לקרות עכשיו? הוא שם את זה בתרמיל, זה התרמיל הזה שאימא לנתנה לו עם כל החטיפים והסנדוויצ'ים, שיהיה לו לטיול. הוא שם גם את הרימון. ומה הוא חושב לעשות, החמוד הזה? הוא סיפר לנו, אני כמעט התעלפתי. אני מודה, במשטרה אתה, אתה שומע המון דברים, אתה רואה המון דברים, אבל לפעמים אתה אומר, זה לא יכול להיות. הוא לוקח את זה, הוא רצה לתת את הרימון הזה בבית לאחות הקטנה שלו. מאיה, מאיה היא בכלל בגן. תארו לכם שמאיה לוקחת את הרימון, אם זה לא מתפוצץ חס וחלילה קודם, תיקח את זה לגן. טוב, טוב, אני, אני, אתם יודעים מה, אני אעזוב את הסיפור, אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא מסוגל. רגע, <coughs> אני, אני חייב להירגע במה שהיה שם. והוא עלה עם כולם לאוטובוס, עם כל התלמידים. ואף מורה לא ידע, לא שמע, לא שם לב. טוב, אני לא יכול לבוא בטענות גם למורים. זה קורה שילד מכוע... מצא משהו, דוחף לתרמיל, לא משתף את אף אחד, והילדים נוסעים. אם דבר כזה מתפוצץ, אלוהים אדירים. כל הילדים, כל הכיתה יושבת, והם מוחאים כפיים, ושרים, ומזיזים תרמיל לפה, ומזיזים תרמיל לשם. אם התרמיל ייפול, חס וחלילה, הה... הרימון הזה... יכול לפוצץ את האוטובוס, זה פיגוע חבלני, דבר כזה. זה מטען חבלה. זה, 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 זה יכול לעשות פצע לאיזה ילד או שניים, ו, ואולי אפילו מישהו יכול קצת, אני לא אומר הרבה, אבל אולי קצת למות, ו, ולהרג, ולקטוע איזה אצבע קטנה או ציפורן או, או, או רגל או יד, חבר'ה, לא נוגעים בחפצים חשודים. וליאור הבתוק הזה דחף את זה לתוך התיק, והם נסעו והגיעו הביתה. תודה לאל, עד כאן זה נס, לא התפוצץ, לא קרה כלום חסר, הייתם קוראים על זה בעיתון, הייתם שומעים את זה, רואים את זה בטלוויזיה, מזל אדיר שלא קרה כלום עד עכשיו. וליאור החמוד והמתוק מגיע הביתה וכולם שרים ומוחאים כפיים ואחות שלו מאיה. מקבלת אותו עם אימא, הם באים לקחת אותו הביתה באוטו, והוא לוקח את התיק עם הבמבה שעוד נשארה לו שם, וסלוויץ'ים הוא כבר גמר, הוא אכל את כולם, ובתוך התיק הוא כמעט שכח ממנו. מהרימון הנוראי הזה, הפצצה המתקתקת הזאת, החומר נפץ, החומר חבלה, אלוהים אדירים, יאללה. שוב פעם, וואי. אני מרגיש את השערות שלי בידיים, אין לי הרבה, אבל, אבל כמה שיש לי, אני מרגיש אותן סומרות, ממש עומדות כמו כיפות, כי זה היה נורא. רק לשמוע... טוב, נמשיך. והוא בא הביתה. ובבית אבא מקבל אותה בשמחה, בחיבוקים, ואז פעם ראשונה ליאור פתאום נזכר במתנה שהוא הבא לאחות שלו. הוא אומר להורים שלו, אתם יודעים, אני הבאתי לה מתנה. הם אומרים לו, מה אתה עשית? הוא אומר, אני הבאתי מתנה למאיה, שהיא תיקח ותשחק איתה, מצאתי כדור כזה מברזל, משהו מיוחד. <אח> הוא לוקח את היד שלו, שולף את הרימון האיום הזה, שיכול לפוצץ להם שם את הבית, יכול לפרק להם את המשפחה. מה יכולה לקבל פצע וליאור, ואבא ואמא. אבא רואה את זה, כמעט מתעלף. כי אבא היה בצבא, הוא מבין טוב טוב מה הוא רואה בידיים של הבן שלו. שחזר מרמת הגולן, הוא רואה את הבן שלו עם רימון ביד. אחרי שאבא, הרגליים כמעט, אה, לא החזיק אותו, הוא כמעט נפל על, על הרצפה, אבא, הוא התרומם. כל הכבוד לו, הוא עשה את זה יפה. הוא לא הבהיל את ליאור, הוא חשב. מחשבה מהירה. וזה היה אולי המזל, כי אם הרימון היה נופל אל ליאור מהידיים, מי יודע, מי יודע, מה יכול לקרות, אלוהים אדירים, חפץ חשוד, לא נוגעים. הוא לקח את זה בשיא הזהירות, אבא, מליאור, סימן לאימא להוציא את כולם מהבית. וכל הכבוד לו. הוא הניח את זה בשיא הזהירות, את הרימון הזה, על השולחן, במקום קצת רך, שלא ייפול ושלא יקבל מכה. הסתלק מהבית, אמר לשכנים, רבותיי, יש לנו צצה, אני אספר לכם יותר מאוחר, כך הוא אמר להם, אבל אני מבקש מכם לצאת מהבתים, כי אם, כי אם, כי אם, חס וחלילה, ושלום, זה התפוצץ, ייגרם פה נזק איום ונורא, והשכנים שאמרו לו, יצאו מהבית, הוא הזמין את המשטרה, אנחנו באנו למקום עם חבלן המשטרה, וחבלן המשטרה עשה את זה, אני רוצה להגיד לכם, החבר'ה האלה, אני מוריד את הכובע, אין לי כרגע כובע עליי, נכון, אבל זה, זה ביטוי לכבוד שאני חש לעבודה הזאת שלהם, של חבלני המשטרה. כי זו עבודה, מה זה, מסוכנת, אחראית בצורה בלתי רגילה. ומה שקורה, זה רימון ישן. אני הייתי גם בצבא, גם במשטרה, וכל חייל יודע שדבר כזה יכול בקלות, בידיים, בלי שום כוונה. להתפרק ולהתפורר, הם עשו עבודה נפלאה, ולקחו, והוציאו את זה מהבית. ואז, אחרי שהם עזבו את הבית עם הריבון הזה, אנחנו ידענו מזה, כי, כי אנחנו, דיברו איתנו, ואנחנו הזמינו גם אותנו, יחד עם החבלנים, שנבדוק ונעשה. אם זה לא נס למה שקרה להם, אני רוצה להגיד לכם, זה מדהים, זה היה יכול להיגמר רע, זה היה יכול להיות אסון איום, איום ונורא. תארו לכם שהאחות שלו הייתה לוקחת את זה לגל. יאללה, די, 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 לא רוצה יותר, לא רוצה יותר. די, אני לא מספר יותר את הסיפור הזה, ממש. ו ואתם, אני רק מבקש מכם דבר אחד, וזה חשוב לי, שאתם לא תעשו את השטויות האלה שעשה ליאור. לא תרימו חפצים חשודים, כי לא כל דבר אתם יודעים מה זה, וזהו, זה סיפור נוסף בתוכנית הזו שלנו, אוצר של סיפורים. ועכשיו, תודה לכם שאתם נשארים איתנו, אנחנו נשמע קצת מוזיקה, ונראה yeah Deliver תודה שנשארתם איתנו בתוכנית שלנו, אוצר של סיפורים, וכמו בסיפורים הכי יפים, אני רוצה להגיד לכם שלפעמים, אני אומר לעצמי, וואו, אם אתה מחפש דברים מעניינים במשטרה, אתה רואה, אתה שומע, מה זה דברים משונים? כמו הדבר הזה, אנחנו קראנו לסיפורים האלה שעכשיו אני הולך לספר לכם. קראנו להם יום הדברים המשונים. כי, כי זה, מה זה לא, אני אומר לכם, אני, אני אולי הרבה מדבר קצת מצחיק, אבל זה לא נורמלי, מה שהוא סיפר. אנחנו קיבלנו טלפון, ובחור אומר לי בטלפון, אני בן 16, ולאבא שלי יש, הוא, הוא עובד בזה, קוראים לו צורף. מה, מה שאבא שלי עושה זה מקצוע כזה, ויש לנו חנות תכשיטים. המקצוע הזה הוא כזה, הוא משבץ יהלומים בכל מיני שעונים וטבעות וצמידים וכל מיני דברים כאלה מיוחדים. ובחלות, אני, אני עכשיו לבד, אני, אני בן 17 כבר אפילו, הוא אומר לי. אמרתי לו, כל הכבוד לך, לגיל, נהדר. הוא אומר, תשמע, אבל הוא הביא לי חבילה, הבן אדם הזה, והנה, בבקשה, תראו את הראש שלו, עובד יפה של הבחור. הוא אומר לי, אני, אני חושב ש, שזה חפץ חשוד, כי אני אפילו לא יודע מה, מה הוא הביא לי. זה, זה משונה איך שהוא בא בכלל האיש הזה. הוא בא בחור צעיר, כמעט אולי אפילו בגיל שלי, בחיי. אולי אפילו נער יכול להיות. הוא אומר לי שלום, עליתי לו שלום. הוא מסתיר את הפנים שלו, אני מנסה לראות למה הוא מסתיר את הפנים. הוא מניח אותה על השולחן, חבילה עטופה. בנייר עטיפה, חבילה לא גדולה אולי בגודל של גורוף כזה קצת יותר גדול ומסתלק, בורח. אמרתי, אה, הלו, מה, מה זה הדבר הזה? בגלל זה אני קורא לכם, זה משונה, אולי, אולי, אולי הוא שם לי איזה צאצאה, אני לא יודע, קודם סיפרת סיפור על, על חפץ חשוד, על, על רימון, אני לא יודע. אמרתי לו, תשמע, כל הכבוד לך שאתה מזמין משטרה. כי זה דבר חשוב, אנחנו באים עם כלבה שקוראים לה מיני, כלבת גישוש וחבלני משטרה ונהיה אצלך עוד מספר דקות, כי לפי הכתובת שהוא מסר לנו הבנו שהחנות של אבא שלו, חנות תכשיטים, לא רחוקה מהמקום שאנחנו היינו בו מתחנת המשטרה שלנו. והגענו, ואנחנו מסתכלים, הוא מראה לנו, מצביע ככה על השולחן, ואנחנו רואים אותה מונחת. על השולחן, עטופה, מין חבילה כזאת לא גדולה, אולי בגודל של שני אגרופים, ועטופה בנייר עטיפה ובזהירות. החבלן הגיש את החבילה לאף של מיני הכלבה, כי הכלבה הזאת מיני שלנו, היא גם מסוגלת, היא עושה המון דברים, סיפרתי לך עם עליה, אבל היא גם מסוגלת להריח חומרי נפץ. ואם היא מצביעה ועושה סימן שזה חומר נפץ, כי הכל עטוף שם, אז, אז צריך, אז החבלן מתחיל לטפל בזה, ואנחנו מסתכלים, והיא מריחה. ומגישים לה ככה את זה לאף, החבלן עושה את זה, מגיש לה לאף, היא מריחה ומריחה, ועושה לנו סימן. ואני מביט במדברי, והוא מביט בי, ובחבלן, כי לפי הסימן שהיא עושה לנו, אנחנו מבינים שזה לא חומר נפץ. הלו, הלו, רגע, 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 לא, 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 לא להתחיל לגעת בחבילה, כי עשוי להיות, יכול להיות, אולי, אולי יש שם איזה חומר כזה, איזה רעל, רע משהו, אבל אנחנו חייבים לעבוד, זו העבודה שלנו, ולכן קוראים לנו. התחלנו, כן? העטיפה הזאת הייתה עם סרט כזה, הדבקה עליה. אז התחלנו לפרק. פירקנו את נייר העטיפה מהחבילה, ומתחת לנייר העטיפה אנחנו רואים, אי אפשר לא לראות. גם אתם הייתם רואים. אם הוא היה מותר לכם להתקרב, אסור. אמרנו שלא יתקרבו אנשים. גם את הבחור הזה, הבן של בעל החנות, אנחנו הרחקנו מהמקום. כי כשהסרנו את הנייר של העטיפה מהחבילה, מתחת ראינו. עוד נייר עטיפה. אז אמרנו, אוקיי, לאט לאט, בשיא הזהירות, הורדנו גם את הנייר הזה, ועוד נייר עטיפה. אמרנו, רגע, משהו פה משוד, מישהו עובד, צוחק על בעל החנות, מה זה? הורדנו גם את הנייר העטיפה השלישי, ואת הרביעי. הבנו שזה משהו חשוד, כל הדבר הזה, כי... מה זה? מי מי עטף? נייר 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10? לאט לאט, כל החבילה הזאת, כשאנחנו הורדנו עוד נייר ועוד נייר, בסוף, בסוף ראינו את זה. בסוף, מכל החבילה הגדולה הזאת שהייתה עטופה בניירות עטיפה, שהם גרמו לזה להיראות כזה גדול, ראינו בעינינו, ראינו על השולחן. קטנה, לא גדולה. אחרי שכל הניירות, הזזנו אותם הצידה, ראינו טבעת יהלומים, שבעל החנות הגיע בינתיים, כי הבן שלו הזמין אותו בטלפון וקרא לו. הוא אומר, יואו, זה היה פלילים ויהלומים. הוא אומר, עשיתי את זה אז פעם אחת. זה... הייתה טבעת מאוד מאוד יקרה, אם אני אפילו אגיד כמה היא שווה, אני לא יודע להגיד את המספר הזה, זה, זה. 50 אלף, אני לא יודע אפילו איך אומרים את המספר הזה, זה משהו אדיר, זו הייתה טבעת מאוד מיוחדת, הוא אומר, וגנבו לי אותה, והנה היום, יחזירו אותה, ובאמת היה שם גם מכתב קטן, ובמכתב היה כתוב, מכתב מצורף, מה אני רוצה להגיד לכם, זה משהו מטורף, משונה נורא. כמה פעמים אתם שמעתם בחיים שלכם שמישהו גנב טבעת או, או איזה דבר אחר, ובמכתב הזה שהוא צירף לטבעת, הוא כתב, סליחה, אני באמת גנבתי את הטבעת ממך בלי שתרגיש לפני שלוש שנים, אבל החזקתי אותה, והחזקתי אותה, וחשבתי על זה, והיו לי המון המון... איסורי מצפון ולקיפות מצפון, המון המון הוא עבד עם המצפון והייתי חייב, הרגשתי שאני חייב להחזיר לך את הטבעת. ובעל החנות, לא ראיתי אף פעם בחיים שלי, חיבק את הטבעת, נשק אותה, כאילו חברה שלו, כאילו הילדה שלו, כאילו אשתו, והוא אומר לי, זה עוד לא קרה לי. <coughs> גנבו לי דברים מהחנות, בוודאי, פה, פה גנבו לי שרשרת, פה גנבו לי איזה צמיד, טבעות. קרה שלקחו לי כל מיני דברים, אבל שיחזירו לי, ועוד טבעת כל כך מיוחדת ויקרה, זה לא קרה לי עדיין בחיים. והוא תפס את הבן שלו. והם שמחו ביחד, ורקדו ביחד, וצהלו, ואנחנו שמחנו איתם, אבל אמרנו, זה סיפור נורא משונה, הדבר הזה, שבן אדם מחזיר את הטבעת. אבל אתם יודעים מה? אולי לפעמים מהשמיים עושים משהו, כי אני רוצה להגיד לכם, הבן אדם אומר, אתם יודעים מה? המקרה המשונה הזה מביא אותי לספר לכם, והוא הביא לנו קפה, והוא מספר לנו, הוא אומר, שבו, שבו. אני רוצה לספר לכם על דבר משונה אחר, בגלל זה קראנו לזה יום הדברים המשונים. כי גם מה שהוא סיפר לנו, אנחנו השתגענו. כמעט מה, טפלנו מהרגליים. כי באמת, מעטים האנשים שמסוגלים להיות כל כך מיוחדים ואצילים, שעושים דברים כאלה. כי תראו, הוא סיפר לנו ככה, הוא מתחיל לספר, ואנחנו שומעים, משפשפים את האוזניים, פותחים את העיניים להביט בו. הוא אומר, לפני חצי שנה הייתי חייב, חייב, לא הייתי חייב, אבל רצינו לחתן את הבת שלנו עם החבר שלה, וגם המשפחה שלו הסכימה, וקבענו כבר אה, ללכת לאולם חתונות, ושילמנו עבור האולם הזה <clears throat> המון המון כסף, כי הייתה שם תזמורת מצוינת. ומנות מיוחדות כאלה, אפשר להשתגע רק מהשמות שהוא נתן לנו. ומנות ראשונות עוגות וקפה וכל מיני דברים מתוקים וטעימים, ואחר כך אוכל נפלא. אבל, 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 ביום שהחתונה הייתה צריכה להיות, יומיים לפני קרה לנו משהו במשפחה. ו, ואז היינו חייבים לבטל את החתונה. היינו חייבים. כי לא יכולנו, זה, זה היה משהו נורא, אני, אני לא יכול כרגע לספר לכם, הוא אומר לי, אבל זה היה משהו איום ונורא, שלא יכולנו שתהיה חתונה, והחלטנו לקבוע אותה למועד אחר, וקבענו למועד אחר, ובאנו לבעל העולם הזה, שאצלו הזמנו את כל הדברים הטעים, מבת תזמורת הנפלאה, והאוכל היוצא מגדר הרגיל הזה, ואמרנו לו, <coughs> אמרנו לו, תשמע, אנחנו חייבים לבטל, קרה לנו משהו נורא. והבן אדם הזה, תראו אותו. זה בן אדם מזי מעצמין. הוא אומר לי, ככה בעל החנות הזה, הצורף הזה, מספר. הוא אומר לי, אני באכפת לי ממך. אני לא אכפת לי, לא מחזיר לך אפילו שקל. אמרתי לו, אבל, אבל תשמע, קרה לנו כזה דבר איוב ונורא, שאנחנו חייבים לבטל את החתונה. אנחנו נעשה במועד אחר. אמר לו, לא, מועד. ולא נעליים, ולא מעניין אותי, והכסף נשאר בכיס שלי, חם לי עם הכסף הזה, אני רוצה אותו, אתה לא תקבל שקל חזרה. אמרתי לו, לא אתה יודע מה? אני צריך לחשוב על זה. ובאנו הביתה, היה לנו את מה שקרה לנו שהיינו חייבים לבטל את החתונה, אבל החלטנו לחשוב. וחשבנו. וחשבנו. ואני רוצה להגיד לכם דבר כזה, זה אני כרגע אומר, לא שמעתי בחיים. כי מה הם החליטו לעשות? הבן שלו שצריך להתחתן, והכלה המיועדת שדחו להם את החתונה, והמשפחה השנייה, הם החליטו לעשות דבר מדהים, מיוחד. הלוואי הרבה יעשו דברים כאלה נפלאים. הם החליטו להזמין לאולם הזה. שהם שילמו עבורו את המנות הראשונות, ואת העוגות, ואת הדבש, ואת הקפה, ואת התה, ואת הקולה, ואני לא יודע, לא יודע כבר מה, ודברים, ומנות ראשונות, ואחרונות, וטעימות. הם החליטו, אם הוא לא מוותר להם, הם מזמינים לשם. הם מביאים לשם, והם פרסמו בעיתון, ותלו מודעות בחצי עיר תל אביב. הם הזמינו את הקבצנים, שאין להם בית, ואין להם אוכל, אמרו להם, בואו תהיו על חשבוננו בעולם הזה. תקבלו שם אוכל כיד המלך. אתם תוכלו, אפילו תוכלו לקחת לאן שאתם רוצים. אם אין לכם בית, קחו לאן שאתם גרים בו. לחדר מדרגות, יהיה לכם אוכל שיספיק לכם לכמה ימים. והגיעו לעולם הזה. אנשים עם בגדים קצת קרועים, מלוכלכים, לא נקיים, ובא לעולם הזה, בא לעולם, התעצבן, הוא אומר לו, מה עשית לי? הוא אומר, סליחה? אתה לא ביטלת לי את החתונה, זאת אומרת, אתה לא החזרת לי את הכסף על הביטול, אז בבקשה, אתה תיתן את כל מה שאני שילמתי עבור, ואני לא יכולתי, ככה הוא סיים את הסיפור שלו, הוא אומר, אני לא יכולתי להיות בחתונה ולהיות נוכח. בשמחה של האנשים האלה, שאין להם בית, עלובי החיים, אנשים שלא תאמינו, מחטטים בפחי זבל כדי למצוא אוכל. באותו יום לא היו מאושרים הם. הם ישבו ליד שולחנות, ושלחנו אנשים שישגיחו שהם יקבלו את כל מה שאנחנו הזמנו לחתונה. החתונה שלנו הייתה מועד מאוחר יותר, ולא באותו אולם. במקום אחר עשינו אותה, אבל הקבצנים, הרעבים, הם אכלו, ושתו, ורקדו, ונהנו. אולי אחד הימים היחידים בחיים שלהם, שזה קרה להם, שהם כל כך נהנו, ושמחו, ואכלו, ולקחו בשקיות, ולקחו בתיקים, ו... ו, ולכן אני אומר, אני עוד לא שמעתי על, על אירוע כזה, שמישהו עשה דבר כזה למען אנשים כל כך מסכנים ועלובי החיים. ולכן קראנו לסיפור הזה אה, יום הסיפורים המשונים ביותר ששמענו בחיים שלנו. ותודה לכם שהייתם איתנו, בתוכנית שלנו אוצר של סיפורים, כל יום שלישי בשעה שש. נשמח, ואם יש לכם מה לשאול, תתקשרו לתוכנית ונשמח לענות לכם. תודה ולהתראות.

Yeah.